מה הולך באו"ם? ביום שני, מועצת הביטחון של האו"ם הצביעה על החלטה שמגנה בחומרה את הכרתה של ארצות הברית בירושלים כעיר הבירה של ישראל. למרות ש14 מתוך 15 החברות במועצת הביטחון הצביעו בעד ההחלטה לא עברה בגלל שארצות הברית, לה זכות וטו, הצביעה כנגדה. מועצת הביטחון של האו"ם מורכבת מ-15 מדינות. 10 מדינות שמתחלפות מדי שנתיים, ו5 מדינות קבועות. ארצות הברית, רוסיה, בריטניה, צרפת וסין. לכל אחת מהמדינות הקבועות ישנה זכות וטו. כלומר, מספיק שאחת המדינות הקבועות במועצה תצביע נגד ההחלטה והיא לא תעבור, אפילו אם כל יתר המדינות במועצה יצביעו בעדה. ואכן, ביום שני השתמשה ארצות הברית בזכות הווטו שלה, בפעם הראשונה מאז נכנס טראמפ לתפקיד, ובפעם השנייה בעשור האחרון. כמחאה על הווטו האמריקאי, העצרת הכללית כינסה דיון חירום כדי לעקוף את הווטו. היות ולארצות הברית אין אפשרות להטיל וטו בעצרת הכללית, בה חברות נכון להיום 193 מדינות. ממשל טראמפ, שלא לקח בעין יפה את התמרון, איים שארצות הברית תפסיק את הסיוע הכלכלי שהיא מספקת לכל מדינה שתצביע בעד ההחלטה. 128 מדינות בכל זאת החליטו להצביע בעד ההחלטה, כולל מדינות כמו אפגניסטן ומצרים, המקבלות סיוע בסך מיליארדי דולרים מאמריקה. מה שכן, מספר גדול יחסית של מדינות, 35, החליטו להימנע, דבר הנחשב כהצלחה מידתית של הניסיונות האמריקאים לבנות קואליציה. רק 9 מדינות, ובתוכן ישראל וארצות הברית כמובן, הצביעו כנגדה. אז מה זה אומר בתכלס? עוד לפני ההצבעה, ניקי היילי, שגרירת ארצות הברית באו"ם, הצהירה שארצות הברית מתכוונת לעמוד מאחורי החלטתה להעביר את שגרירות ארצות הברית לירושלים. לכן, אין צפי שההחלטה באו"ם תשנה את המעבר. מעבר לכך, תגובותיהם של טראמפ והיילי מצביעות על עמדה ברורה. ארצות הברית רואה את ההצבעה כמתקפה ישירה על אמריקה ועל יכולתה הריבונית לקבוע מדיניות. The United States will remember this day in which it was singled out for attack in the General Assembly for the very act of exercising our right as a sovereign nation. אבל האם ארצות הברית אכן תפסיק את הסיוע הכלכלי למדינות שהצביעו בעד ההחלטה? נמשיך לעדכן ונתראה בפרק הבא של עבודים בוושינגטון.